العراقيب مش راح تموت. العراقيب مش راح تموت. لا ركوع ولا ركوع. لا ركوع ولا ركوع. أرضنا حق مشروع. الجماهير ضموا علينا أرض الراقب دلل علينا. نحن كرجع عمرين بجدول لو لبرافر لو لتخنوت ممشلها لو لهريسات بتيم لو لعكيرات عيتسيم. הכרה מיידית בכל הכפרים, לעצור מיד את חקיקת החוק הגזעני. אי אפשר להכריח את הבדואים, רק הבדואים, לגור בעיר, כאשר אין לנו אופציה אחרת. ליהודים יש אופציה שיכול לגור ביישוב חקלאי, הוא יכול לגור ביישוב כפרי, הוא יכול לגור בעיר. לא יכול להיות שיש תוכנית מיוחדת ורכז את כל הבדואים כרגע ביישובים קטנים ועניים, כמו רהט וכמו כל היישובים. אנחנו לא מדברים על הסדרת התיישבות, מדברים על להכירת יישובים, מדברים על 40 אלף אנשים הולכים לעקור אותם מבתיהם בכוח ולהעביר אותם למקום לא ידוע.